אפשר גם באמצע. עונה לשלוש. אפשר? וברצוני לעבור אתה למקור. מה מקורו של ויסות, הוויסות הזה של מניות הבנקים? א', קרנות זגגי ב-1963. זו, אדוני, אדוני שאל שאלה, אני משיב. ההיסטוריה, שאלה רטורית כמובן, אדוני שאל שאלה. שאלתי את עצמי, אדוני. מקורו, הסדר. למדתי שהסדר הוא שאני נשאל. לא, לא, לא. אדוני רואה שגם עונים. מקורו של ויסות מניות הבנקים, וענה בזאת לשאלתי. א', ברמה הגבוהה מאוד של אינפלציה הולכת ומתגברת, תופעה דינמית, לא רק, לא סטטית. ב', בגירעון ממשלתי ענק, שחייב את הממשלה לגייס למטרה זו כל חלק, כמעט כל חלקה טובה, אבל מרבית, חלק נכבד מאוד בשוק ההון, ופעילות חשובה מאוד של הבנקים בתוך זה. ג' עודף יבוא גדול שחייב את הממשלה ללא הרף לגיוס מטבע חוץ, בחלקו גם הוא דרך מערכת הבנקאות. ואחרון אחרון ולא נחות בחשיבותו, לא הנחות בחשיבותו, שיטת מיסוי שלא התאימה את עצמה בקצב הנאות. שיטת ההצמדה התאימה את עצמה מהר מאוד, שיטת המיסוי לא התאימה את עצמה מהר לאינפלציה. ככל שגברה האינפלציה, שחקה את ההון העצמי של הבנקים ככל שהאינפלציה גדלה. ובכן, אינפלציה, גרעון בתקציב, עודף יבוא, מדיניות שוק ההון והמיסים, כל אלה היוו לדעתי את המרקם שהנביט את התופעה הזאת, תופעת הוויסות. ולא רק אותה, אתם רוצים, הוא הנביט את תופעת ההצמדה. היום מדובר הרבה מאוד בהצמדה כתופעה שלילית, רק נרפא אותה והאינפלציה תיגמר. הוא הנביט את תופעת ההצמדה, הוא הנביט את הפיחות הזוחל, את הפיחותים המהירים, הוא הנביט הרבה תופעות והרבה בעיות שליליות שלא מניתי, אבל הוא הנביט הרבה אמצעים ושיטות שלא כולן חיוביות, וודאי שלא כולם נראות היו לנו, שהן היו שיטות וטכניקות איך לחיות עם האינפלציה הגדולה הזאת ברבדים שונים ובתחומים שונים של המשק. לא במקרה תופעת הוויסות צמחה ובאה לדעתי, רבותיי, בסוף 78, והזכרתי בתשובה לשאלת כבודו את 78 כתופעה ציבורית, כתופעה יותר רחבה. האינפלציה גדלה במשך שנת 78, אנחנו, אני זוכר אז, חרדנו ממש ל-50% אינפלציה, כפי שהיה הממוצע בשנת 78, אבל לקראת סוף 78 כבר היינו בסביבות ה-80 או ה-90% אינפלציה בקצב שנתי, ובדרך לאותה אינפלציה תלת ספרתית של שנת 79, 115 נדמה לי, למעלה מ-100% על כל פנים. האינפלציה אם ככה גדלה אז, עודף היבוא גדל מ-2.5 או 2.4 מיליארד דולר ב-77 ל-3.2 מיליארד ב-78, זה גידול עצום בממדים של אז, בהפרש כזה. לכל אלה היה ביטוי בכל תחומי הכלכלה, וממילא גם בשוק ההון, שהוא אחד התחומים הרגישים והמגיבים לעניינים האלה הכלכליים. באותה תקופה גם קרו דברים אחרים בתוך התחום הספציפי שאנחנו עוסקים בו, הבנקים. המאזנים של הבנקים הנומינליים והרווחים הנומינליים שלהם עלו בצורה תלולה כתוצאה מאותה אינפלציה, חוץ ומעבר לעלייה שנבעה מגידול השירותים, כי הרי לא הייתה אז הנושא התאום האינפלציוני והחוק האינפלציה
זמנם הגיע הרבה יותר מאוחר. אדוני אומר שהרווחים עלו כל כך גבוה? נומינלית. נומינלית. פה מיד על זה ניסיתי להמחיש ונסה להראות לרבותיי. אם יורשה לי, אולי בהזדמנות זו. שלוש. לוח קטן עשיתי לערוך, פשוט כדי להמחיש לחברי הוועדה התופעה. הלוח הזה... נתקבל המסמך הקודם סומן בנק ישראל אחד וההתפתחות הרווחיות סומן בנק ישראל שניים. בבקשה. בנתונים שלפניכם לא אכנס כאן להקריא לכם את פרטיהן, אבל הם מצביעים, ניסיתי להמחיש בהם את הקשר בין אינפלציה, מיסוי אינפלציוני, רווחיות בנקים, גיוס הון. והלוח הזה אומר בעצם דבר פשוט. הלוח מתייחס לשנים 79 עד 82, 4 שנים, וניתן ללמוד ממנו תופעה רלוונטית ומרכזית מאוד לענייננו. אילו היה מופעל חוק מיסוי אינפלציוני בזמן, שהיה מטיל רווח על המס על הרווח, היה מטיל מס, על הרווח האינפלציוני בשיעור, היה מטיל מס על הרווח הריאלי בשיעור של 60%. ו-60% מס הוא שיעור בעולם מקובל די גבוה, בחברות גבוה מאוד אפילו. ותראו בשורה 4 בלוח שלפניכם, היה הגבייה אז הייתה 650 מיליון דולר ב4 שנים, פחות ב-660 מיליון דולר, שזה שורה 5, הטור האחרון, סך הכל. זאת אומרת, 660 מיליון דולר, תרגמתי לדולרים כדי לקבל קנה מידה, שגבו רשויות המס בגלל האינפלציה, מעבר לאותם 60% שהנחתי שיעור מס בדחיקה אינפלציונית, להגנה בפני אינפלציה. ואני הייתי רוצה להפנות את תשומת לבכם, חברי הוועדה, שבסעיף 6, גיוס הון באמצעות הנפקות, באותה תקופה, באותם 4 שנים, כל הקבוצות הבנקאיות גייסו בבורסה הישראלית כ-880 מיליון דולר הון לצורכיהן. במילים אחרות, אילו היה חוק אינפלציוני כזה ששומר, שנותן לשלטונות המס את ה-60% מס שלהם. אם אדוני סבור שאני לא יכול, אין לי הנתונים האלה, אבל 886 מיליון דולר, זה הכל של הגיוס בין השנים, נאמר 78-83. אני אגיד לאדוני מדוע המספר הזה... לא 83, אדוני. 82. מ-79 עד 83. ב-83 לא היו הרבה הנפקות. היו מעט מאוד הנפקות. מיטב ידיעתי היו 2 או 3. גם ב-79 לא היו. נכון. אני אגיד לאדוני מדוע זה קצת מפליא אותי. משום שההסדר חל, מיטב ידיעתי, על 6.9 מיליארד דולר. עכשיו, אני ברור שאינני יודע מה היה ההון, מה הערך של המניות בידי הציבור עד נאמר 77, שהציבור שהתחיל הוויסות, אבל ההנפקות הממשיות התחילו באמת רק 77 כבר, כן? אז נראה לי בכל זאת, אני לא יודע, אין לי ברגע זה שום נתונים, אבל המספר הזה נראה לי קטן לעומת סכום המניות שבהסדר, ונותרו עוד מניות שלא בהסדר. אדוני, התשובה לשאלה, אני חושב שה... אולי ההפרש זה הנושא שאתה רוצה לדבר על תוצאות הוויסות. אדוני,
יש משהו בדברי אדוני, נכון, גם אז זה נראה לי נמוך מדי. הלא, הישיבה, אין לי מספרים אדוני, אני לא יכול, אני חושב שהנתונים, עד כמה שטעות אנוש מגעת, ובדקנו אותה מספר פעמים את הנתונים האלה, אני חושב שהם נכונים ונבדוק אותם שוב, אבל צריך להביא בחשבון שני הפרשים מכאן ועד 83. ודאי, ודאי. הגיוס הנוסף ועלייה של ערך, הגיוס הנוסף זה מעט מאוד, זה שתי הנפקות, ועליית ערך השוק בשנים 80, בשנת 82 הייתה שנה. אצל אדוני כאן, אצל אדוני כאן זהו הערך הנומינלי, זה ערך הגיוס, זה, אני רוצה להסביר מה זה, זה תרגו, התרגו, הסכום שגבו בשקלים שתורגם לפי שער הדולר של מועד הגבייה. אז כמובן יכולים להיות כאן דברים, איזה שינויים מסוימים, אז זה נתון אחר מאותם 7 מיליארד דולר. זה אחד מהנתונים של סטטיסטיקה נאמר. כן, אבל זה נתון, כבוד היושב ראש, אמנם אני כמי שגם למד סטטיסטיקה ומוסמך בסטטיסטיקה בין היתר, רואה סטטיסטיקה כדבר חשוב, אבל אני חושב שזה נתון נכון ומעניין. עכשיו, הוא מעניין בעיקר מבחינה זו, באותה עת, ואזדקק לכך אולי מפעם לפעם לבקש את הוועדה לנסות ולהשתתף עמי בחוויות של אותה התקופה. היום כולנו נמצאים כמה שנים קדימה ויודעים כמה דברים נוספים, אבל בחוויות של אותה תקופה, אלה הסכומים שגייסו הבנקים. עכשיו, מה אני, אם יותר לי רק אדוני, רק לגמור את המשפט הזה, אלה הסכומים שהיו הבנקים זקוקים להם באותה השנה. אגב, זה לא 600, זה 886, קרוב ל-900 מיליון דולר. ואתם רואים, מה שאני רוצה לומר עם זה, שאילו היה חוק למיסוי אינפלציוני מותיר 60%, לוקח רק 60% מהרווח הריאלי, היה נמנע הצורך בגיוס חלק גדול מההון שגייסו הבנקים באותם השנים. אם יבדקו הנתונים וימצאו נכונים, כפי שאני מאמין שהם נכונים, אני חושב שזו נקודה מאוד חשובה להמחיש מדוע לא בעיית אינפלציה בשמיים, אלא בעיה שפעלה בשטח בגיוס ההון. אז כאן אני אקדים שאלה הרבה יותר מאוחרת, שוודאי איפשהו בסוף עדותו צריכה להגיע, אבל כיוון שאנחנו עומדים בך, האם המסקנה אשר אני צריך ברגע זה להניח היא שאם ביטול אותה אנומליה הנובעת מהמיסוי הבלתי פרופורציונלי לא רק שנעלם עם חקיקתו של החוק על מיסוי בתנאי אינפלציה, אלא הוא גם אחד הגורמים החשובים ביותר לביטול הצורך בביסות? שלוש. אם הבנתי את שאלת אדוני, אני אגיד לו אדוני הלאה, כמו שזה לא סתם נשאל, אלא האם הזמן של מיסוי, של חקיקת החוק למיסוי בתנאי האינפלציה, לא היה בדיוק אינדיקטור ומועד טוב לבוא ולומר לבנקים, נו הנה הגורם העיקרי הזה נעלם, זוי שעת הכושר שאנחנו גם ניפטר מ... טוב, אינני יודע, אחרים שקדמו לאדוני קראו לזה רעה חולה. אז אם אדוני מאמץ את אותה, את אותה נומנקלטורה, אז ניפטר מאותה רעה חולה. הייתי, אם כבודו ירשה לי, מחלק את התשובה לשאלה, ואומנם אני שובר את רצף ההצגה, אבל שאלה חשובה. לא, אינני רוצה לחלק ציונים אומנם לשאלות אדוני, אבל התשובה היא חשובה בקונטקסט הזה, באמת. אני סבור שצריך לראות יש כאן שני נושאים בשאלה הזאת. האחת, אין ספק, בתקופתי ראיתי את חקיקת חוק למיסוי אינפלציוני, ומיד התייחס לכך ביתר פירוט, כגורם חשוב ומרכזי, אולי לא הבלעדי לגמרי, אבל ייתכן מאוד מספיק לביטול הצורך בביסות
כדי לדאוג לאלימות הון. אני, החלק השני של השאלה הוא להתייחס, האם היה המועד אכן כאשר נחקק החוק, מאחר שהחוק נחקק כבר לאחר תקופת פרישתי, אמנם מכיר אותו, ומכיר אותו לא בתוקף תפקידי זה, אלא במעקב אחריו. אז אני אחד האנשים הלא רבים שמכיר אותו. לצערי אמנם, אמנם אני מוכרח לומר שאת החוק הזה למדתי לאחר שהות של שנה וחצי בחוץ לארץ. כשחזרתי לבנק, הייתי צריך ללמוד אותו מאספקט אחר לגמרי. אבל בחוק הזה הוא לא נחקק בדיוק לפי ההמלצות שבנק ישראל המליץ, ועוד אסביר אותם. היה בו משום שיפור, אינני רוצה לקבוע כאן בוודאות אם הוא הספיק לכן. חקיקת חוק שהיה מונע את המיסוי האינפלציוני בצורה לגבי בנקים, בדומה לכל האחרים, ומונע אפליה של בנקים לגבי האחרים, לדעתי היה עיתוי טוב לביטול הוויסות. טוב, לפחות, אבל לפחות מותר להניח שאם הוא לא פתר את כל הבעיות כפי שנניח הבנקים ציפו, אבל הוא פתר חלק מהבעיות, אז לפחות הייתה זו שעת כושר, אולי לדעת אדוני, כאן לנצל ההזדמנות על מנת לפחות להפחית במידה גדולה את התופעה של הוויסות, אם כבר לא לרדת לגמרי ממנו. במתכונת הוויסות, ברמת הוויסות, ועוד ודאי נדבר על כך רבות בעדות הזאת, בתקופתי אין לי כמעט ספק, הכמעט הוא לשם זהירות מקצועית, אין לי כמעט ספק שניתן היה להפסיק את הוויסות ולקבל הלימוד הון בלי זאת. במצב ובנתונים היותר מאוחרים, והחוק לצערי הרב התקבל, ואני עוד אתייחס לזה, כשלוש שנים אם אני טועה זה, אחרי שהאינפלציה התלת ספרתית השתוללה במשק, יותר מאוחר, אולי זה יותר מסובך, אבל זה גורם חשוב. אם להמשיך, אני בכל זאת רוצה להדגיש שבנושא זה של מיסוי אינפלציוני ראיתי את השורש והמקור של תופעת הוויסות, שדיווחים עליה כתופעה נאמר המחייבת מעקב התייחסות מרביים כתופעה מתפשטת, החילון הוא לקבל ברמה שלי לפחות, ודומני שגם מהסתכלות בחומר שהוגש לכבודכם על ידי בנק ישראל במהלך בסוף, לקראת סוף 78 או באמצע 78 התחילו הדברים להגיע. החל מתקופה זו קיימנו בבנק ישראל מעקב צמוד ודיון מתמיד בנושא, והדבר בא לידי ביטוי בארבעה מישורים: בתוך כותלי הבנק, בדיונים, במחקרים, בניירות עמדה, מקצתם של אלה, אני מניח כל הניירות עמדה, כל הכתובים, ומקצתם של הדיונים ודאי באו לידי ביטוי בדברים שקודמיי דיברו כאן ובחומר שמונח לפניכם. במישור השני, המישור השני הוא המגעים של המפקח על הבנקים עם הבנקים בתוך תהליך הפיקוח השוטף שלו, במסגרת מעקב מיוחד צמוד שנתבקש המפקח על הבנקים לקיים, בעיקר בזמנים של מתח בשוק ההון, ועל אלה ניתן ללמוד מהתיקים של בנק ישראל, מעדויות המפקחים. גם במישור שלישי, בדיווחים הפומביים, כל דוח שנתי של נגיד בנק ישראל, מה שקרוי דוח בנק ישראל, דומני משנת 78, התייחס לתופעה, סיכם את ההתפתחויות בה, ניתח אותה בתוך פרק שוק ההון, וגם, וכמובן הדוחות הסקירות של המפקח על הבנקים, מערכת הבנקאית. אלה גילויים או דיווחים פומביים על התופעה כשלעצמה, על הנושא של הוויסות. מישור שלישי, מישור רביעי בעצם, בדיונים המשותפים עם הרשויות,
האחרות שקיימנו דיונים רבים עם הבורסה, עם הרשות לניירות ערך, עם הממונה על שוק ההון באוצר, ולהם היחד מיד דבריי ואזכיר אותם, וגם מחלקות שונות בבנק. עמד שלא ישכח, אז אני ככה כל פעם צריך לקפוץ עם שאלה פנימה. יש לנו מטעם האוצר שעד אמצע 81 והיה תפיסות כלל לא הגיע לתודעתם בדרך של אזהרה שהדבר הזה קיים, והייתי מבקש, כמו שאדוני כרגע הזכיר התייעצויות עם האוצר וכולי, אז השאלה מתבקשת במקום הזה. אם לדבר על דברים בכתובים, אז מה שיש לנו יש לנו, אבל היינו רוצים לשמוע. אדוני דיבר התייעצויות, שיחות, וכאן כל דרך במשרד האוצר הוא מענייננו. ואני אומר, התאריך הנקוט הוא בערך מחצית 81. אני מקווה, אדוני, אני לא, כמובן לא ראיתי את הנייר העמדה של האוצר, אבל אני יודע מה בדיוק הוא טען, אבל אני אתייחס מיד במהלך תיאור הטיפול שלי. הטענה הייתה שעד אותה תקופה לא הייתה כל אזהרה ביחס לפרובלמטיות הבעיה הזו. טוב, אוכל לומר מיד שהיו אזהרות ויותר מכך גם דיונים ברמות שונות. כאן אדוני היה מתבקש גם פרסונלית להגיד לנו עם מי הזדמנויות, כיצד וכולי. אסביר, אני מקווה ש... המלא את כל משאלות אדוני. אם יותר לי רק כדי להגיע לתיאור הזה, אדוני שאל גם בתחילת דבריי בשאלה קודמת, להבין את כל הקשרים בין הגוף שלנו, בנק ישראל, בין האוצר, כיצד המכונה הזאת עבדה. זו ההזדמנות, דומני, לתאר לוועדה כיצד עבדה המכונה הזאת והקשר בין הגופים השונים. אז אני רוצה לחזור, ואני אחזור לשאלת אדוני אם יורשה לי, אם אדוני ירשה, היא תקבל תשובה מלאה בתוך הסקירה הזאת, מלאה עד כדי, לפי הבנתי. בתוך בנק ישראל חייבים להבין גם כן היו שלוש יחידות או שלוש מחלקות ששלושתן מכפיפות אליי טיפלו ב... הקשרים שונים, נפגשו בבעיה הזאת של הוויסות, ניתחו אותה והמליצו לגביה. הראשון הוא כמובן המפקח על הבנקים. מפקח על הבנקים כמופקד ישירות על המערכת הבנקאית, הוא בעצם היחיד מבין כל אלה שהוא גם סטטוטורי. בנוסף לסמכויות הסטטוטוריות שלו, סמכויות סטטוטוריות יש למפקח על הבנקים לפי פקודת הבנקאות. הגורם השני, מחלקת מנהל מלוות המדינה. זאת המחלקה המופקדת על גיוס ההון מהציבור. היא בעצם מייצגת את בנק ישראל בבורסה. היא נמצאת בקשר שוטף עם רשות ניירות הערך והממונה על שוק ההון. היא ממלאת את תפקידו של בנק ישראל במסגרת הפונקציה שלו כסוכן מכירת ניירות הערך של הממשלה הצמודים. היא המבצע. הגורם השלישי הוא מחלקת המחקר. מחלקת המחקר היא מופקדת על ניתוח ההתפתחויות המוניטריות, הכלכליות, הגשת... אגב, אנחנו קיבלנו בנוסף לנייר העמדה של בנק ישראל, קיבלנו חוברת ארוכה בצורה מאוד מפורטת על מבנה הבנק, על כל מחלקותיו. מונחת לפנינו מבנה סטרוקטורלי של כל אשר ישנו. ככה שכאן, אדוני... תודה רבה, אדוני, היות אני לא השתתפתי בעריכת החומר של הבנק. כל פנים זה ישנו. אז בדיונים על זה, אז כך שאני מציג את שלי, והקצר לכן, אני לא אפרט הלאה. רק מצאתי לכן להזכיר בטלגרפית את שלושת המחלקות ושלוש. אגב, יש, אגב, היה גם שינוי מבני. דומני שהנגיד מר מנדלבאום שינה במשהו בתקופתי, אני רוצה להדגיש, היו שלוש המחלקות האלה שטיפלו בנושאים הרלוונטיים.
הפיקוח על הבנקים, מנהל מלוות המדינה, מחלקת המחקר. לאחר מכן נכנס לעידה מסוימת הפיקוח על הפיקוח על מטבע החוץ, שבא אבל הוא כבר כנושא משותף עם האוצר. את תמונת המצב והערכתו קיבלתי באופן שוטף באמצעות שלוש המחלקות הנ"ל. הדיווחים האלה בחלקם בכתב, והתיקים, ראיתם ודאי, דיווחים, סקירות, ניתוחים רבים, ניירות עמדה. חשוב להבין, וזה אינני בטוח שקיים בחומר הכתוב של בנק ישראל, החיים לימדו אותי, אף פי שעבדתי הרבה עם בנק ישראל לפני שהגעתי לשם ממקומות אחרים, חשתי בזאת שהייתי בבנק ישראל. בנק ישראל, הגישה של כל אחת המחלקות אומנם מושפעת במידה מסוימת משיקולים הקשורים בתחום אחריותה, ואתם תראו התנגשויות בניירות עמדה, במסמכים שונים, זה מציע כך והשני ההפך. הוויכוח בבנק ישראל פורה, וברוך השם משמעותי מאוד, והמסמכים משקפים רק חלק מהוויכוח הזה. בדיונים בעל פה עוד ויכוחים רבים, ואני חייב לציין ולהדגיש שחירות הביטוי והאחריות המקצועי, ונקרא לזה פלורליזם מקצועי, פלורליזם מחשבתי, הם היו סימן היכר של גישת בנק ישראל בתקופתי, אולי לא רק בתקופתי. מאחר שנושא שוק ההון והכספים הוא מאוד רגיש, הרגיש ביותר, אולי אחד הרגישים ביותר מהתחומים שבמשק, ומאחר שהיו שיקולים שונים וסותרים של היחידות השונות, והקמתי בשעתו בגלל זה ועדה שקראנו לה ועדת שוק פתוח, לאחר מכן ועדת שוק ההון. הוועדה הזאת הקמתי על מנת שהיא תעקוב מקרוב אחרי ההתרחשויות בשווקים, בתקופה שהדרישות מאיתנו למחירת איגרות החוב הממשלתיות התגברו, כשהרגישות של שווקי ההון עקב האינפלציה לפי הערכתנו גברה והלכה. מטרתה הייתה ללמוד את הנעשה בשווקים, את ההתרחשויות, להגיש הצעות, לבחון הצעות ולגבש אותן כאלטרנטיבות לפעולה. כמו כן, הוועדה הזאת, במסגרת הוועדה הזאת הוטל עליה לפקח על הפעילות בנק ישראל בשוק ההון. בראשה עמד האוטוריטה המרכזית לנושא זה בתקופתי בבנק ישראל, דוקטור שפר, המשנה לנגיד, איש מקצועי ממדרגה ראשונה ובעל אוטוריטה על הכפופים לנו. עכשיו, בהקשר זה, אבל אני חייב לציין שהוועדה ודיונים